אני שמח מאוד לברך את כל הקהילות של עם ישראל באירופה, בדרום אמריקה ובכל המקומות, ובפרט למתנדבים בעם שתורמים ותומכים בקרן היסוד, שהיא אחת הקרנות החשובות של עם ישראל, להחזיק ולקיים מוסדות ולקיים את ניהול החיים בעלייה לארץ. ואני יודע שבמדינות רבות כמו באיטליה, בצרפת, אנגליה, גרמניה ועוד רבות, גם בדרום אמריקה, ארגנטינה, ברזיל, אורגוואי וכן מדינות רבות, צ'ילה, יש אוהבי ישראל בחום גדול, באהבה רבה, ותורמים מעונם ומעונם כדי לסייע ולעזור לכל המוסדות בארץ, אשריהם ואשרי חלקם. בימים אלו, שהעולם כולו מבולבל, שהעולם כולו נתון בפחד ואימה פני המגפה הזאת, שהיא מגפה עולמית, אין לך דבר שיכול להועיל כמו הצדקה, וצדקה תציל ממוות. כשעוזרים למוסדות של מדינת ישראל, כשעוזרים למוסדות של תורה, כשעוזרים לעניים, זה צדקה שמצילה מן המוות. פרשה האחרונה שקראנו, כי תישא את ראש בני ישראל ונתנו ישקופר נפשו לשם בפקוד אותם, ולא יהיה בהם נגף בפקוד אותם. נגף זה לשון של מגפה. התורה פה אומרת פירוש, כדי להסיר המגפה צריך שני דברים. צריך כי תישא את הראש בניסה, צריך להרים את הראש מהאפרוריות, שאנחנו שקועים יותר מדי בחומריות, בתאוות ובכל מיני דברים אסורים. צריכים להרים את הראש, התנערי מעפר קומי, ולחשוב איך מתקרבים אל השם, איך מתלכדים כאיש אחד כולנו, באהבה, אהבת איש את רעהו, איך מורידים את השנאה ואת הפירוד מתוכנו. זהו כי תישא את ראש בני ישראל. ועוד, ונתנו איש כופר נפשו. כל אחד ייתן צדקות, בעין טובה, ברוח נדיבה. ואז ולא יהיה בהם נגף. זה מציל מן המגפה, מציל מן המיטה, מציל מכל מיני מרעים בשין. אני מברך אתכם, כולכם, עם כל ישראל, בארץ ישראל ובכל מקום, וגם כל יושבי תבל, שהשם יסיר המגפה הרעה הזאת, ויסיר החולאים הרעים, וייתן שלום בארץ ובכל העולם, ונזכה שפסח, שהוא חג הישועות, חג הניסים והנפלאות, חג הגאולה, ישלים גאולתנו ויביא לנו ישועות ובשורות טובות מארבע כנפות הארץ, ונאמר אמן.